הטוויטר של הרב לייטמן. כל עוד האדם אינו בטוח בכך שהוא לא יוכל להגיע לתכונת ההשפעה בכוחות עצמו, הוא לא יוכל לפנות לבורא עם בקשה על כך. לכן, על האדם לעשות הכל על מנת להשיג את תכונת ההשפעה בעצמו, ורק האכזבה מניסיונותיו תיצור בו את הדרישה לבורא, לקבלת תכונת ההשפעה. תבדוק את עצמך. עד כמה אתה גבוה מהאחרים? זה מה שהאגואיזם מראה לך. וזה אומר שהגיעה העת ללכת מעליו, מעל הדעת. אבל אם אתה משתוקק לראות את גדולתם באופן ברור בדעת, אז תוכל לקבל את כל מה שבתוכם. זוהר חוקת. לעורר את התשובה מלמעלה ניתן רק על ידי פנייה נכונה. כולם פונים לבורא, אולם רק מעטים יכולים להשיג בפנייתם את הבורא, כיוון שהבורא מקבל רק פניות אמיתיות. הבקשה לבורא מתרחשת בלב, ברצון, שאדם רוצה לשנותו מקבלה להשפעה. כיוון ששינוי זה הוא נגד הטבע, רק הבורא בעצמו מסוגל לחולל אותו. לכן, רק הפנייה של האדם לבורא מכריעה את הכל. רק האדם הוא הנברא, וכל מה שסביבו שייך לבורא. כשהאדם מבקש בעבור האחרים, הוא מבקש על גילוי הבורא. לכן, עליו לבקש רק בעבור האחרים. עליו לבנות בתוכו מחיצה שבודקת ופותחת מקום למחשבות על ההשפעה לזולת בלבד.